משחק עם הטבע. לא, מה שמראים לך זה איך מצורות בטבע פתאום מייצרים איזשהו צורות גיאומטריות. ברור, אבל כשאתה מסתכל על זה בפרספקטיבה שהיא קצת שונה, אתה רואה שהצבעוניות שמשתנה, נותן לך תחושה של תלת מימד, אפילו שזה דו-ממדי לגמרי. אתה לא חשת בזה? גם שם, שהיה שם את שלושת העיגולים האלה, הצבעונים שעלו אחד על השני, אתה שיחקת עם הגוונים, זה נתן לך תחושה של תלת מימד ככה. אחי, הילד התרגל אליך בתלת מימד. מי? התחיל ללכת איתך לעבודה, נועם, אחרי 10 הימים האלה בברצלונה. הוא מכיר אותי פשוט. הוא מכיר אותי עכשיו. כן. יפה מאוד, צ'יקי. צ'יקי, תראה לנו קפוארה. קפוארה. לא, תראה לצ'יקי את הצו. תראה לצ'יקי את הצו. צ'יקי, תראה לנו את ריקוד הצו. צו. ספר מה המצב. אם קר בחוץ עכשיו. עם קיץ או עם סתיו. פודו. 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 לא ורוד השיער שלו? איפה לי? איפה שם? איפה שלושת הנינג'ות? צ'יקי מפחיד? צ'יקי חיד. מה לא? תראה כמה הוא רואה צ'יקי מפחיד. טייגר אדום. רק עם צ'יקי, אתה רוצה עם צ'יקי. רוץ עם צ'יקי, רוץ. צ'יקי, לא להפחיד את נועם. עושה לו נמר. רגע, רוצה נמר. צ'יקי ברח. צ'יקי ברח מהר. וואו, לאן הוא רץ? שיהיה בריא. צ'יקי, בוא הנה! הנה הלך אותו, דנה, תורך. דנה, אימא'לה, דנה, הוא הלך לדגים הטורפים.